Take a moment right here. Feeling like it's out here. Driving towards the sun with a rose and a gun. Feel the wind in my hair. Going nowhere, I swear. Like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun. Running, running, no. אני רוצה לשתף אתכן ולהראות לכן מה ההבדלים בין ראש בינוני עדין לבין ראש גס. כי מי ששומעת שראש גס, היא מאוד חוששת לקחת אותו, היא חוששת להכאיב ללקוחה, היא חושבת שהוא חופר מאוד חזק, ומאוד חוששת לקנות אותו. אז אני באמת רוצה להראות לכם את ההבדלים, כי אני עובדת עם שניהם, זה מאוד תלוי במה. אני פשוט אשייף ואני אדגים לכם מה ההבדל בין אחד לשני. אני אתחיל עם הבינוני, עדין, אני אשייף לק ג'ל, אז תסתכלו. הבינוני, התחושה שלו מאוד עדינה, ולכן אני צריכה ללחוץ קצת יותר חזק כדי להוריד את הלק ג'ל. החזק לעומת זה מוריד לי במהירות יותר, ופה אני ממש צריכה ללחוץ כדי להוריד אותו. עכשיו, אם יש לקוחה רגישה, אז הראש הזה מצוין בשבילה. אם את חושבת שאת לא עושה, מה זה חושבת? אם לא עשית עבודת אקווריום, אין צורך לקחת ראש שהוא יותר חזק. אבל אם את עובדת מהר ואת רוצה צ'יק צ'אק לסיים ולשאף את הלק ג'ל, אז עדיף לקחת את החזק. אבל זה ההבדל, זה הבינוני. עכשיו אני אעבור לחזק ותוכלנה לראות את ההבדלים. תסתכלו, תראו, בפעם אחת הוא מוריד לי, ולכן אם לא יושבת מולי לקוחה שהיא רגישה, שחם לה, אתם יודעות, יש לקוחות שהן יותר רגישות, אני עובדת איתו. למה? כי אני חוסכת בזמן. אנחנו עובדות על זמן, אנחנו צריכות לסיים עם לקוחה תוך שעה, לא רק בגללנו, בגלל שלקוחה היום לא אוהבת לשבת הרבה זמן אצל הבונת ציפורניים. אתן עושות את אותה עבודה, עבודה טובה, אבל אתן חוסכות בזמן, ולכן לפעמים כדאי לעבוד עם הראש האגרסיבי יותר, שהוא הראש החזק. אין הבדל ביניהם. אני לא רוצה שמישהי תחשוש. בגלל זה אני עושה את הסרטון הזה. הוא קצר, אבל הוא לעניין. אני לא רוצה שאף אחד תחשוש מראש גס יותר. פשוט עושה את העבודה יותר מהר. אז אם את מקצועית שעובדת הרבה זמן ואת עובדת מהר, ואם יש לך לקוחה שלא חוששת, את בפעם אחת יכולה להוריד את הכל, ובאמת תוך 3-4 דקות לשייף לה את כל הציפורניים מהלק ג'ל. דבר אחד אתם צריכות להיזהר, כשאני מורידה ככה את הלק ג'ל, לא להתקרב לפה לאור. בדרך כלל אני עושה חסימה בצורה הזאת, ואז אני לא מתקרבת. כי לפעמים הוא יכול להחליק ולגעת פה, ואז זה יכול לפצוע. אז בזהירות, אני כבר מתוך הרגל, אם אני מרגישה, אז אני עושה, למשל בעבודות אקווריום, אני תמיד אשים פה את היד ואני אחפור ואני אוציא את הכל. אבל אם אתם מורידות לק ג'ל, לא תמיד זה הכרחי לעשות את זה. אתן רואות, הוא פשוט מוציא הרבה יותר מהר. אז אל תחששו בנות מלקנות ראש יותר אגרסיבי, ראש חזק כזה, כדי להסיר לק ג'ל, או בכלל לשייף. Oh, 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 oh
ואם תחזירו את הסרטון הזה אחורה, תדלגו על הקטעים של ההסברים וההפסקות, תראו כמה מעט זמן לקח לי להוציא את הכל החוצה, עם הראש האגרסיבי. זהו, בזה סיימתי, לשייף ללקוחה. טוב, אז אני כבר הנחתי את החומר ללקוחה, וכמו שאתן רואות, חזרתי לעבוד עם הראש העדין. למה? כי אם את מניחה את החומר נכון, ואין לך שום בעיות, אין מה לשייף, אז מספיק לי עדין. אני לא צריכה את האגרסיבי, אני לא צריכה את החזק, זה לא עבודת אקווריום. אז אין לי שום בעיה לעבוד עם העדין. אז אתן רואות, גם עם קצירה יכולתי לגמור את הציפורן הזאת בלי להשתמש אפילו במכונה. אבל אני עובדת עם העדין, לא צריך ללחוץ חזק כדי שאני לא יוציא את כל החומר ששמתי, וזה משייף לי מה שאני צריכה. אל תשכחו, הנה ככה היד נראית אחרי שיופים, וככה היד נראית, רגע אני אבק פה שתראו את זה יותר טוב, ככה היד נראית כשהחומר נמצא לעבוד, לא שייפתי, וככה היד נראית אחרי ששייפתי. אז אתן רואות, אין הרבה מה לשייף, ואז באמת אני יכולה לקחת ראש שיוף שהוא בינוני עדין, לא צריך יותר מזה. אני באמת תמיד הדגשתי כאן בערוץ, כל הסרטונים של האקריל, מי שחדשה אצלי יכולה לחזור אחורה ולראות, הכל תלוי בהנחת החומר. ברגע שהנחת החומר שלכם טובה, אין הרבה מה לשייף, אתם גם מסיימות את העבודה יותר מהר. לחטא ולשייף את הציפון אני עושה רק בפצירות, במכונה אני יותר מדקקת ומקצרת. אז אני מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון ותרמתי ועזרתי לכם, ובאמת כל בקשה, כל מה שאתן מרגישות שאתן צריכות עזרה, הייתן רוצות לראות סרטון על הדבר הזה או על הדבר הזה, פשוט תרשמו לי בתגובות. אפילו אם את חושבת שעדיין ביקשת ממני ולא עשיתי, זה בגלל שלא הגעתי לזה, שיש סרטונים יותר דחופים או דברים חדשים שנכנסו, אבל הכל רשום לי, אני רושמת את כל הבקשות ובאיזשהו שלב אני מגיעה לכולן. למשל הסרטון הזה על ראשי שיוף ביקשו ממני כל כך מזמן, לדעתי לפני איזה חצי שנה, אבל בסופו של דבר אני מעלה את הכל לערוץ.